שהוא מזכיר בהלצה שאנחנו נמצאים באפריקה, אולם זוהי אמת, אנחנו ברגע זה על אדמת אפריקה, ומבחינה מעשית כמה מהעצים והשיחים שנמצאים בצד הזה ושאינם נמצאים בצד המזרחי של התעלה, בצד של סיני, נותנים את ההרגשה שאנחנו בכל אופן נמצאים כאן ביבשת שונה. בכל אופן, המקום הזה שבו אנחנו נמצאים כעת, הרחבה הגדולה הזאת מוקפת החורשה, היא בהחלט איננה משתייכת לשום נוף מדברי, וזהו בהחלט נוף פסטורלי. ברגע זה אנחנו יושבים על שפת התעלה עם קופסה של מנות קרב, בשר משומר לוף, ויחד עם הקופסאות נמצאים גם שני אבים, אבי מבית אלפא ואבי מירושלים. האחד היה מפקד הכוח הראשון שפרץ, מפקד יחידת ההנדסה שהכינה את הכשירה את הקרקע לצליחה, ואחד היה מפקד הכוח הראשון ולמעשה האיש הראשון שכף רגלו נחתה על הגדה המערבית של תעלת סואץ, אבי מבית אלפא. מה היו הבעיות שנתקלת בהם הלילה בשעת הצליחה? בעיית אויב לא הייתה קיימת. האויב כשאנחנו באנו כבר לא היה, כנראה שברח. היו כמה בעיות טכניות שהתגברנו עליהן מהר, ולא היו שום בעיות נוספות. למעשה, איך בוצעה הצליחה? עלינו בצד המזרחי על זה סירות, בכוננות לפתיחה באש. האש לא באה, נחתנו בצד המערבי. לא נתקלנו בשום בעיות מיוחדות, ותפסנו ראש גשר לקראת המשך כניסת הכוחות. אבי, סגן אבי מירושלים, היה בסירה הראשונה, למעשה האיש הראשון שנחת בגדה המערבית. מה הייתה הרגשתך באותם רגעים שעברת את התעלה, שידעת שאתה הולך להיות למעשה החלוץ של כוח החלוץ? מרגש מאוד. התקדמנו במהירות לעבר הגדה. היה חשש לכוח שישאר וינסה להפריע לנו, אך הוא לא היה קיים. השאר היו בעיות טכניות של שדות מוקשים, חשד מוקשים, גדרות וכדומה. כל הנתונים הטכניים שצריכים לסדק ברגע שמגיעים לגדה. נמצאים איתנו כעת שני אנשי צוות של אחד הטנקים הראשונים שחצו את הדוברות מהגדה המזרחית לגדה המערבית של תעלת סואץ. מה שמך? קוטר אדריאן. קוטר אדריאן. מתי עברתם את התעלה? מתי חציתם? לפני שעה בערך. לפני שעה. לפני שעה בערך. כן. איך הייתה הרגשה לחצות מכשול מים? זה פעם ראשונה שעשית את זה? פעם ראשונה, כן. ואיך ההרגשה ככה לשבת בתוך הטנק על גבי דוברה כזאת ולעבור מצד לצד? הרגשה, כאילו יצאנו לטיול. כאילו יצאתם לטיול, זה ממש היה פיקניק. לא היו קרבות, לא היה שום דבר, ישבתם ונסעתם באמצע המים. כן. ומה תפקידכם כאן? מעטים מחכים להוראות, ונראה איך זה יתפתח הלאה. במתחם שבו אנחנו נמצאים כעת, גיליתי קופסת מנות קרב של הצבא המצרי, המבוססת על בשר, על ביף מיוגוסלביה, ועל שמן זית. ירים שונים מעידים שגם התירס היה כאן מצרך החודש. הגיע כרגע אחת מסירות הגומי שעוברת הלוך ושוב את התעלה ומעבירה ציוד ואנשים, ואנחנו משוחחים עם מפעיל הסירה. מה שמך? ארזי שמואל. מה תפקידך כאן? מפעיל סירה. אתה נוסע הלוך ושוב? כן. כמה אנשים עברת כבר בערך? כמה נגלות עשית? כמה סיבובים? 6-7. ואין כל בעיות, נכון? אין בעיות. הכל פתוח.
הכל בטוח? הכל בטוח. יופי. איך הסירה? בסדר? כן. לא עושה בעיות, המטור, הכל. כל תיקים. נהדר. אתם תיארתם לעצמכם שתיסו כאן כמו בכנרת? לא כנרת. לא תיארתם לעצמכם, אה? לא, בכלל. אה? בכלל לא. אוקיי, תודה רבה. מה גילינו בטיסת הצפית שלנו? מה שגילינו, שלא נתנו לנו לעבור מעבר לכביש, לכיוון הזה, לכיוון התעלה. היות ו... יש פעילות אווירית עדיין. לא ראית כאן, המיראז'ים הלכו אחרי המיגים, והמיגים ברחו, ואלה נכנסו לפה, ואלה נכנסו לשם. אז עשינו... תכף הוא רוצה לדבר עם הרופא. אז נעלה עוד פעם בקרוב. אני לא יודע מה עם הכוח הזה שכביכול, אני חושב שלא היה שום כוח שנחת, אני יודע. טוב, אני הולך לחמל עמוד. טוב, בוא נראה רגע את הצפים. השעה 6:55, חזרנו עכשיו לחמל. מה הצעתי בזמן הטיסה? אני יכול למצוא. ארבע כאן 41, אני שולח... ארבע דיווח שהוא נתקל עם כוח אויב של שריון, כולל במגמה התקפתית שהתחיל לנוע לעברו. במשך הזמן הוא מדווח על פגיעות פנטסטיות באויב. אויב כרגע מתפצל כנראה בעקבות הפגיעה. וגם שם, במקום שהוא מתפצל, מחכה לו מישהו. עד כדי כך הכוננות? אריק מבקש את האקדח שלו. היה לנו תקופה לטסה, היה לנו פה 12 נפגעים. אבל אני מקווה שזה שניים קשה. ההתקפה לארטילריה ללא תוצאות. ירדו כנראה הליקופטרים, אני עוד כרגע לא יודע בדיוק, כי קודם היה מגע, עכשיו אני לא יודע, אבל יש לנו כוח מיוחד שמטפל בזה. דבר אחד שדיברתי קודם, התקשר אליי חיים, בקשר ל-600, מה שאני מבקש, תחל מאוד שאני לא אצטרך, אבל שיש לך שכל הפלדות, איזה עתודה, באיזה גזרה, תמיד תזכור שלי עדיף להתאמן ב-600 כאן, זהו, אני גם מציע, רגע אחד, איפה יש מגע? יש מגע רומאי. הנה יש לנו עכשיו מגע עם אנשי הקפטרים. יש לנו קצת נפגעים, אנחנו דופקים אותם. הם המגע הוא את יוקון הסמכיר הידוע. זה מספר קילומטרים מדרום המיוקון, גילה אותם הכוח של פאטי, הכוח המיוחד שלנו, ואני נכנס לשם יחידת טנקים, והם יחד, כי הוא הרי בג'יפים, והם יחד דופקים אותם. בבקשה? לא, פאטי הגיע בג'יפים, לכן צירפתי להם יחידת טנקים, ואנחנו כרגע דופקים אותם, אני שומע שיש לנו כנראה כמה נפגעים, אבל דופקים אותם. זה היה מין תיאום משולב של הליקופטרים, חיל אוויר ושריון. אני מקווה שפה נגרום להם איזה יום שחור היום. כן, שמוליק. כן. מה? אני כולי מפה. לאן? לאן אתה מוריד? עוד פעם בבקשה, לא שומע. בגואן. הוא יושב שם עכשיו. והדרומי? בעמודה. בסדר גמור. אתה שומע? אני אמנם לא הייתי חודשיים בצבא, אבל בצבא אין דבר הנעשה ללא אישור. מה אתה אומר, שמולי?
אין בעיות, אני פשוט רוצה רק שיהיה ברור. מה אתה אומר? כן. כן. טוב, אני שמח על התזוזה שעשית, ואני מקווה שנוכל לבשר לך בשורות טובות. להתראות, אני כבר אדבר איתך מהשטח, שלום. שמוליק זה אלוף פיקוד דרום. בהתקפת נגד שמתמשכת לכיוון הטלוויזיה, לכיוון 104 ולכיוון מכשיר. עד כאן. אני לא יודע כמה כוח יצא מיותר. 64. כאן 41, אני אנסה לעשות משהו עבור. אתה לא פתיחה? יותר מערב. פעילות זה להתקדם לקו הטלוויזיה. כן. לא, אבל תשמע, אורי. זה היה שלילי מקודם. עכשיו השאלה אם זה... אתה בטוח? טוב, אז כדאי... קח את הוונטלטור מהגרון שלי כל הזמן, שומע. כן, כן, טוב. כאן ארבע עוד עבור. ובאזור טרטור 40-39, לכיוון מסורי. הוא שואל לי, אפשר לקרוא לכיוון עכשיו. אולי אתה רואה רק שניים. יש לו את ארבע ויש לו את 421 שעומדת כפי שעומדת, שדרך אגב גם בגזרה שלה, לטנקים שעמדו קדימה דפקו כעשרה טנקים קדימה. כולם מאחור. אז מה אתה אומר? חמש כאלה חברים, אם הידיעות על אויבת, שהתחיל הבריחה. יש הרבה מדורות בוערות כאן. חבל לא לנצח את ההצלחה. כאן 41, תאמין לי שאת זה עשיתי ואני מחכה לתשובה בו. כאן 40, תסביר את זה בהשפה שלי, הבנת? אני אביא סוף. כאן 41, מוסר לך מ-103 לשיקולך לתקוף את מכשיר וטלוויזיה, זה לא תורם למאמץ שלו. הוא מעריך שתספוג שם כ-20, אינך רשאי להפעיל את אחד למשימה הזו. עד כאן עבור. אתה רשאי לתקוף את מכשיר וטלוויזיה רק עם 4. הוא מזכיר לך שזה לא תורם להם שום דבר, ואם יהיו שם למעלה מ-20 לרעתנו, לא ממליץ לך. אתה אינך רשאי להשתמש באחד למשימה הזאת. עבור. עבור. תביא לי תשובה. ספוג, יש רשת ספוג, כן? אני מדווח לך זה שב-103 ביקש שתהיה בהאזנה בספוג, הם על טלוויזיה, ועוד כפחות משעה עובדים עם דרדרים. מה החלטת עד כאן עבור? לרשת ספוג, עבור. יש מאות שתיכנס לרשת ספוג ותקרא לו, עבור. לא, זה אמרתי לאורי לפני כמה דקות. לא הצלחתי לדבר איתך. כן. כן.
כן, אנחנו גם חושבים גבוה. כן. טוב. יפה. כן. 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 מאה אחוז. טוב, נשאר. טוב. ארבעים כאן, 41 עוד עבור. התאמץ, מה שידעת בלילה, אז אתה תקבל לחזרה את שתיים אליך לבצע את המהלכים בגזרתנו עבור. כאן הבאים מצוין, מצוין טוב. שומע. כאן הבאים. בזה מעל 103, לא מצליח לשמוע אותי, אני שומע אותו. בסור לו, שאנחנו מחזיקים בחמדיה, לפנינו כל השטח מלא בדורות בוערות, יש התקפה תפילה כרגע, כאן הכל בסדר, עבור. עוד עבור. שלום. אצלך הרב לא בונה. אלה שירדו בהליקופטר
הליקופטרים. היו להם גם טילים, אבל הם לא ירו אותם. הפסתם איזה שבועים? הפסתי עכשיו מחסל שם את העסק, יש להניח ש... לא יודע אם יש לנו שבועים. ולנו הם דפקו עם ה-RPD, בזוקות, רוסיות. ודפקו זלדה אחת, ושם יש שלושה פצועים שהוצאנו אותם, ושניים שכנראה, או אחד או שניים הרוגים, אני לא יודע בדיוק, וגוררים את הזלדה. זה היה תיאור הקרב בין יחידת תיאור שלנו לבין כוחות קומנדו שהוצנחו באורפנו. הלו. שעה 29, ידיעות על גוש חדש של טנקים. באחת הגזרות מנסים להשיג תקיפה אווירית עליהם. תגובת מפקד האוגדה, אם יש בעיות להשיג מטוסים, אנחנו נדחוק אותם לבד. ברגע זה הביא איש מודיעין הנה שידור שקלט אותו, המצב גרוע, שמח"ט מודיע. יש כבר דיווחים על טנקיסטים מצרים הבורחים מהטנקים. כמה נגיד, מה הרגשת אישי ככה? מה עשית? איפה היית וכולי? יום כיפור העמיסו אותנו על אוטובוס והביא אותנו לפלוגות, שם ציידו אותנו בצורה המהירה ביותר. לא תמיד אפילו מספיק, אני יודע, כל, למשל, כל חייל קיבל 15 כדורים לאוזי, זה מצחיק ממש. כן, והגענו עד... הגענו ל... לאזור הזה? ג'ידי. כן, למעבר הג'ידי פה, ו... מפה התחילו לפזר אותנו חוליות טכניות בהתאם לטנקים שנמצאו פה. עכשיו כמובן העבודה שלנו היא מה שקשור, זאת אומרת ככל שיותר טנקים פגועים יש לנו יותר עבודה. אני לא מתכוון לפגועים מבחינה מלחמתית, אלא פגועים מבחינה טכנית. אנחנו פה נמצאים בערך קרוב לקו החזית, אולי תגיד בקיצור רב מה עבודת התיקון, מה הבית חולים הזה עושה? במידה וטנק תקוע, כמו קלאצ'ים שרופים, או אני יודע, גלגל מניע, או אני יודע, או דברים מסוג הזה, או תקלות אחרות, מערכות חשמל, או מערכות מכניות שונות, אז במקרה, קודם כל, הם משלמים על מה שיותר לתקן את הטנק, שהטנק יוכל להמשיך לקו האש. אז אתם ניגשים עד קו האש, או גוררים אותו אחורה, איך זה נעשה? אם אפשר לא לפעול בקו האש, כמובן יותר רצוי. במידה ואי אפשר, אז ניגשים יותר קדימה. איזה מקרה שהיה נאמר ביום הראשון השני, איזה מקרה או של גבורה או זה, אתה זוכר? היות ואנחנו לא היינו בקו האש, אז לא היינו מקרים מיוחדים של גבורה. מקרה מעניין שקרה לנו ביום הראשון, אנחנו היינו ברפידים להביא איזה חייל שלא הרגיש טוב, נכנס לנו מרפאה שם. ופתאום הרגשנו מטוס יורד אלינו בצורה נמוכה מאוד, ובכלל אלינו בדקנו שזה מטוס מצרי, עד שראינו את החול לידינו מתחיל לעוף, התברר שזה היה מיג שהתחיל להפציץ, והוא גם זרק קצתות, והיו גם כמה חבר'ה פצועים, ומלי היו איזה אחד או שניים הרוגים, אני לא טועה. אנחנו יצאנו בנס מכל העניין הזה. כן, אבל אני מתכוון פה נאמר בצומת הג'ידי, האם לא קרה מקרה שמישהו התנדב לתקן ממש טנק תחת אש או משהו כזה? תראה, פה אין בעיה כזאת, כי ברגע שצריכים אנשים לוקחים אותם וזהו, פה אין עניין של התנדבות. שולחים מי שפנוי באותו רגע וזהו, פה אין עניין של אתה רוצה או לא רוצה. זאת אומרת, הוא אומר כולם רוצים לזה, פחות או יותר. בכלל. למה הם עבדו 48 שעות רצוף? פשוט היה, חלק מהטנקים הגיעו לפה על זכלים, כי לא היה מספיק סמיטריילרים להביא אותם, ולהחליף קלאצ'ים מהטנקים האלה זה לפעמים עבודה של 10, 12 ולפעמים 14 שעות גם כן. והיות והיו כמה טנקים מהדברים האלה, ורצו מה שיותר טנקים להוציא לקו האש, כי לא היה מספיק טנקים בקו האש, אז חבר'ה פה עבדו 48 רצוף יום ולילה, כי רק אם לאכול לשתות וכל זה על הטנק, כמעט בלי לרדת מהטנק. בהחלט, איך שחבר'ה צעירים ישראלים מטילים אוטובוס מלא חיילות מהתקפת סוחויים מצרים. מתי זה היה?
זה היה ביום השני של המלחמה, כאשר אנחנו יצאנו מהטור של יד ביר גפגפה לכיוון הציר ג'י.די. מיטלה. ספר מה קרה, רק אתה היית שם, ספר מה קרה בדיוק. בדרך שיצאנו מהטור, נסענו כמובן ללא איקון ירי, כי לא חששנו משום דבר, ופתאום ראינו מלאנו מטוסים. בהתחלה זה היה מוזר, לא ידענו בדיוק איזה מטוסים אלה, אבל אחר ויכוח קצר התברר שזה מטוסים מצריים. כמובן שנכנסנו לכוננות, הורדנו את המכוניות מהכביש, ועצרנו אוטובוס שהיה על הכביש, ואת האוטובוס, אחרי שפנות האנשים האלה, התברר שכולו מלא חיילות שנסעו לכיוון ביר גפגפה. אני חושב שכתוצאה מזה הם ניצלו. כן, אבל אתם לא יריתם על המטוסים. אנחנו ירינו על המטוסים בזמן יותר מאוחר, כן? אבל לא יודע אם זה אותם מטוסים, אבל אנחנו ירינו על מטוסים בזמן יותר מאוחר. כמובן שזה שיושב פה לשמאלי ירה ב-05, אני יריתי ב-03 מהקרקע, ולא פגענו בהם, אבל הפנטומים עשו את שלהם. אולי תספר לנו איך תפסתם והדפתם גיחה של של מצרים שהגיעו עם שמלים. אנחנו היינו עם הטנק בקדימה, וזה היה ביום, אחרי הצהריים, ככה בערך, בעמדות תצפית. אז פתאום אחד האיש צוות שלנו, זאת אומרת המתק, הבחין בנגמש אחד שלהם, שמישהו שם מנסה לירות עלינו. טוב, הולכים לשם, פתאום היה אחד עם שמל. אז ברחו, לא ראינו אותם שברחו, כן, אבל כשהלכנו לנגמש לא גילינו אף אחד שם. טוב, עשינו מרדף שם בסביבה וזה, פתאום גילינו שניים שם, אחד עם שמל באמת, ותפסנו את שניהם. זאת אומרת שהם התקדמו קדימה מהקו שלהם. כן, אלה כל הערים שאתה רואה פה כאן, אלה שנשארו פה בשטח. אלה שנשארו כאן בשטח. אז אחרי שתפסנו אותם וזה, אז אמרו, תראה, התחילו להתחנף פה, שם וזה, אז אמרו, אלה כאן היינו פה 3-4 ימים ללא מים, ללא לחם, רעבים, והיו משתינים בתוך מימייה ממש. באמת, תפסנו שתן בתוך מימייה, ואומרים, זה המים שלנו. אחר כך תפסנו אותם, ועברנו אותם הלאה ליותר גבוה, לחקירה. גם לא היה חולל. זאת חוליה של בית חולים שדה, שהוא למעשה בית חולים נייח. זהו בית חולים שמצויד בכל האמצעים לקלוט את הנפגעים. למעשה אנחנו קולטים 80% ואולי יותר. סליחה רגע, אתם הכרתם? שהוא הוקם בתקופת מלחמת ההתשה, והמטרה שלו היא להכין את הפצועים לפינוי אחורה, בתנאים טובים. וכן, כפי שאתם רואים, יש כאן כל האפשרויות, כולל חשמל ומים חמים וחדרי ניתוח וכולי וכולי, שמאפשרים לנו לעשות טיפול מקיף ומלא ולהכין את הפצועים בדרך הביתה בצורה הרבה יותר טובה מאשר ניתן לעשות את זה בבית חולים ברוך הכל. מה בטיפול מקיף ומלא? זאת אומרת, ניתוחים מסובכים גם? אני אסביר. בדרך כלל אנחנו לא עושים ניתוחים. אנחנו מטפלים, פותחים את החבישות, בודקים אם החובש או הרופא בתנאים הפחות טובים הצליח להשתלט, יש לנו אמצעים הרבה יותר טובים, יש לנו רנטגן, יש לנו בנק דם, יש לנו כל מיני דברים שאין להם. יש לנו צוות גדול מאוד שמורכב מ-60 רופאים. כל הדברים האלה מאפשרים לנו לטפל במספריו של פצועים ולהכין אותם להעברה למעלה. בדרך כלל אנחנו עושים את כל המאמצים שהפצועים לא ישבו כאן יותר משעה. המשוב שקיבלנו מלמעלה היה שהפצועים מגיעים במצב מצוין. לדוגמה, בשלשום עוד הביאו לנו מבאר שבע שאף אחד מהפצועים שאנחנו שלחנו לא נפטר. עכשיו, נוסף לזה יש כאן אפשרויות של חדר ניתוח לעריכת ניתוח לחולים שאין, שלפי הערכתנו, אם נעביר אותם, בבקשה, אם נעביר דוקטור שחר,
כן, המדובר פה על מקרים לפי הרכבים. אם אנחנו נעביר אותם בלי ניתוח, צפויה סכנה לחייהם. אנחנו ניתחנו פחות, אולי אחוז אחד או אחוז וחצי מהאנשים, שני אחוז של האנשים שעוברים פה, כלומר הניתוחים הם נדירים מאוד, אבל במידה והם נעשים הם מצילים את החיים. אין פה מה לפרש, אין פה מה, כל הסוגים ללא יוצא מן הכלל, אין פה מה לפרש. אני לא אפרש פה פירוט רפואי, אבל מה שצריך זה עניין של מצב, זה לא עניין של סוג, כל הסוגים. ויש לכם אפשרות לנתח כל סוגי ניתוחים פה? הפרינציפ שלנו הוא שאנחנו מנתחים בתנאים של הדסה ירושלים. כלומר, אנחנו לא חושבים שאנחנו מנתחים יותר בתנאים יותר גרועים מה שמנתחים שם. והצוות הרפואי שמצוי כאן הוא כולל בתוכו כירורגים בעלי שם, מנהלי מחלקות מהטובים בארץ. כאמור, אנחנו לא עושים את זה. או ההנחה הייתה שאם יכול להיות מצב שלא נוכל לפנות, אז אפשר לעשות כאן בית חולים ממש, לנתח ולראות את זה כבית חולים אותי. למזלנו לא היינו במצב הזה, ואני מקווה שלא יהיה. מבחינת מפגעים, יש מפגעים, הלחץ, אם זה לא סוד כמובן, גובר, נחלש, מאוזן. זה סוד כבר. זה סוד. המצב של הפצועים היום, בהשוואה להפצע הזאת, אני זוכר את החוליה הקדמית עוד מימי מבצע קדש, אני חושב שחלה התקדמות יוצאת מן הכלל. אולי כדאי להגיד פה שצהל הוא הצבא שיש לו יותר רופאים קדימה מה שאיזשהו צבא בעולם. הצבא האמריקאי למשל פתר את הבעיות במידת אפשר על ידי חופשיים, וזה כמובן לא טוב. הם עשו את זה מטעמים שאני לא צריך להגיד לכם. אצלנו יש המוני רופאים קדימה. הרופאים הם צעירים, הם חניכים של הארץ ברובם המכריע, הם מבתי חולים, הם אנשים בידע רב, קיבלו תדרוך בצבא, אימונים וכולי, ואנחנו, אני חושב, בדרך כלל יכולים להגיד שהחולים מגיעים במצב טוב מאוד. מרגע הפציעה, וזה באמת, צריך להגיד שזה דבר בלתי רגיל. המסוקים עובדים בקצב וזה דופק באופן יוצא מן הכלל. יש מקרים יוצאי דופן, הרוב הגדול ככה. אבל מסוק עם כך וכך פצועים, מזה כך וכך קשים. לפעמים גם יותר. זה תלוי במצב. אם המצב הוא ללא לחץ גדול, אנחנו גם אומרים לנו לפעמים סוג הפציעה. אני מבינה שאתם לבתי החולים מעבירים כבר אינפורמציה. כמובן, זה גם הרבה יותר קל. יחידה פסיכיאטרית שהיא עושה, אני מבקש אותה, אתם יכולים לראות ניסיון שהוא בהיקפו ובצורתו הראשון בעולם, אם כי קדמו לו דומים גם בששת הימים. של טיפול פסיכיאטרי באנשים שמגיעים בהלם נפשי מיד במקום. המגמה היא בדרך כלל מה שהיה נהוג בעולם, שאנשים כאלה הולכים לבתי חולים לחולי נפש, ואז זה טיפול להרבה זמן, ומרפאות, והורדת סוג בריאות, וקטן לכל החיים, ולא יכול לקבל עבודה, אתה מכיר את הטיפול. מה שכאן נעשה, שמחליקים את האנשים פה יום או יומיים, יש לנו מחלקה, אתם תראו את הרופא, שהוא מצליח בהיפנוזה או באמצעים אחרים, להביא לידי כך שכבור יומיים הם במצב שבכלל לא ניתן להשוות אותו, והם עולים לבתי נופש וכולי, בודדים גם חזרו לעקבים. והאנשים מדווחים לנו, אתמול היה פה האחראי על הפסיכיאטריה בחרב, במצב שאנשים מגיעים בצורה ללא תקדים. אנחנו מקווים שחלקם הגדול כלל לא יזדקק ליותר מטיפול פסיכיאטרי קצר טווח, וזה הישג עצום. מבחינת כוח אדם, מבחינת כסף, מבחינת אנשים, כל הכל. איזה אחוז חוזר מיד לחידות? זאת אומרת, כעבור יומיים של טיפול? זה לא אחוז קבוע, מפני שאנחנו... אנחנו, דוקטור לוי, אולי אתה תספר את הדיברת, דוקטור לוי דיבר עם רופא מצרי שבוי, אולי אתה תספר. בסך הכל בשני קצינים, אחרי שהיו נפגעים רבים, אבל זה כל מה שהביאו אליו.
לא הייתה לו שום מערכת מוסדרת לפינוי החור. גם ציוד אלמנטרי שקיים באיזה חובש בלתי מוסמך לפני 15 שנים בכפר של... ויש לנו מספר מצומצם מאוד של חיילים שבאים אחרי מקרים של מצבי מתח קשים. הרוב במצב של חרדה עמוקה ואין אפשרות ליצור איתו קשר, ואתה נתקל בקושי לשוחח איתו וכו'. בדרך כלל ישנו ניסיון לתת לו אפשרות להגיע למנוחה ידועה, ואחרי שלב זה של הירגעות ומנוחה, שדוקטור קליינר משתמש בשיטות, שיטה היפנוטית קלה, זאת לא ההיפנוזה הקלאסית הרפואית, אלא היפנוזה קלה שהיא באה לסייע בעצם לחייל להגיע למצב של רגיעה. כן, זאת מרגלית החמודה ביותר, זה יצא לתאר בכלל. מה יש לנו עוד? אחרי זה בא איזה שלב טיפולי שהוא שחרור החוויות הטראומטיות שהחייל התנסה בהן, ואחרי זה בא באמת שלב של רגיעה הרבה יותר מתמשכת, ממושכת, שהיא בערך איזה 12-13-14 שעות באוהל הזה? כן, כן, אני תכף אתאר לך את זה פרקטית איך זה עובד, אז תראי את זה. את השלב הראשון אנחנו עושים בפנים. בא הנה לפנות ערב, במצב רגשי לא קל, מתוח מאוד, כן? הוא נסע במשאית כבדה והייתה הפגזה קשה מאוד. עברנו איתו בלילה 2-3 שיחות יסודיות, שבה הוא תיאר, הוא השתחרר מן החוויות שליוו אותו במשך יום. קצת שוחחנו איתו על משמעותם של הרגשות האלה. בבוקר הוא קם, אנחנו גם עושים קצת פוליש, הוא מתקלח, מתגלח, אוכל ארוחת בוקר טובה, נח, שינה, כן, שינה טובה של לילה זה דבר חשוב מאוד לחיילים עכשיו. בבוקר הוא קם, אני רוצה לחזור ליחידה. יהיה בריא, שלום. הוא יכול לה. ואנחנו לא כל כך מקפידים שהמגעים האלה יהיו מקצועיים או לא מקצועיים, זה לא חשוב לנו, לפעמים החבר'ה הצעירים האלה עושים פגיעות מקצועיות גדולות מאוד, אבל יש דבר חשוב מאוד, הם תופסים את האדם בידיים ומשוחחים איתו ומדברים איתו וסוחבים אותו לאינטראקציות, במילים קצת ציוריות הייתי אומר, הם סוחבים אותו מן העולם המבודד, כן. הסגור, השפוע שלו, אל העולם הזה, מחזירים אותו לקצב הזמן האמיתי של החברה שלנו במצב מלחמה. הם עושים אותם כמעט בכוח, אבל בהמון לב, בהמון חום, בהמון אהבה. אפילו אתה רואה את במגע הגופני, מלטפים אותם ומקרבים וגם אותם. וגם הנפגעים עצמם, נניח הנפגעים היותר קלים, הם... לא, בעיקר הסטאפ הצעיר של בית חולים שדה. וגם אנשי מילואים בנות, יושבות ומתנדבות ומנקות ומאחים. הן מודעות לחשיבות של העניין הזה? לא, אני לא, אני לא יכול. אינסטינקטיבי. אנחנו מעודדים את זה. כן, אולי במקום אחר, אינני יודע היום. שופעת חום וממתקים וקפה, והם אוהבים אותה שאי אפשר לתאר. וזה נוצר נוצר מצב שאנחנו כולנו נהפכנו לקבוצה אחת. הולך פה בריאים, הצוות שלנו, הצוות של המתנדבות אנחנו קוראים להן, והצוות של החולים, כולנו צוות אחד, כולנו קבוצה אחת. יש תהליכים קבוצתיים מעניינים ביותר, מעניינים ביותר, בו כולנו פיתחנו מעורבות עמוקה מאוד, ארוכה עמוקה מאוד, וההרגשה הזאת של קבוצה אחת שהיא פועלת, אני חושב שיש לה אפקט חשוב מאוד.
הודות להקרבה של לוחמי המעוזים מהסדיר והודות לריסה המהירה אני נמנע ומתכוון להעניק לתוארים מלבד לציין שהייתה מהירה כל כך הודות לשני הגורמים האלה המצרים נשארו תקועים למעשה על המים והישגיהם המקסימליים הם היו התקדמות עד למשל האזור הזה שנקרא פה נוזל שהוא בטווח של כ-10 קילומטר מהמים לאחר שנבלמו המצרים במשך מספר ימים נערכו קרבות שבהם כוחותינו הצליחו להרזיק בקו הרכס הראשון שממזרח לתעלה נזכיר לכם אולי את מה שנקרא עוד בתנ"ך חומת צור הרפס הראשון הגדעי שממזרח לתעלה והמצרים במשך מספר ימים הציפו את עצמם בניסיונות חוזרים ונשנים להפקיע דרך קווי הגבעות האלה משלטון מתכונן פה מצב והמצרים בעברית טובה התחילו לגמור את הסוס שלהם אגב, מה שאני מתאר זה נכון לא כל הקר לא רק רגישה הזאת ונסתנה אפשרות לעבור למשפחה כאן גם עוד אפשר לסתור א' יחסי הכוחות הסתנו לטובתנו מתוך והמצרים הציפו את עצמם ושחקו את עצמם הניסיונות החוזרים הניסיונים להשקיע שאנחנו עדכנו אותם בעבדות יחסות לנו וצהל תקדר את הכוחות לפי תוכנית הגיוס המקורית עם כל מה שלא ירדנו את הכתובה עכשיו, כשנתמנה האפשרות הזו, תוכנן להגיע עד קו התעלה ולצלוח לגדה המערבית עכשיו, בדרך כלל מקטע של סליחה מתחיל כאשר אתה מרזיק בגדה המערבית סליחה, באחת הגדות שבחר נכן לך קצת גיסור מציג עליונות מוחלטת בגזרת הסליחה ושולח דבר מסוג זה עשו המצרים אנחנו היינו אתמול בלילה כלומר שלשום בלילה בליל 14-15 במצב שכוחותינו נלחמו באזור הזה לבלום את המצרים כוחות אחרים באזורים האלה לבלום את המצרים באזור הזה תוכנן מבצע שהיה מיועד א' לקפוץ עמדות בקו המים ולצלוח תוך הלילה המבצע הזה בוצע אתמול בלילה כלומר ליל 15-16 והוא השיג בשלב זה הצלחות חלקיות לצד הדביט יש עוד כוחות מצרים באזור הזה שהם מונעים מאיתנו שליטה מוחלטת על קו המים
בזאת מטפלים עכשיו. מי שראה שם לפני את הסיורים האדומים מבין, זהו. ייתכן מאוד... אדומים זה כוחות אויב? כן, ייתכן מאוד שכוחות אלה לוחמים עכשיו מלחמת ייאוש מפני שהם בתפוצה ברורה של קיצור מוחלט. לתפוצה הזאת תורמות גם העובדות הבאות, מלבד שהן בקיצור. אתמול בלילה תוך התקדמותינו, כוח שלנו עלה על מוצא סיכוד דיוויזיוני והרג בו למעשה תוך הלחימה את מפקדת הדיוויזיה שניהלה פה את קרב ההגנה המצרי. במפקדה הזו נמצאו הרוגים גם מפקד הדיוויזיה ואחד ממפקדי החטיבות שלנו. כן, המצרים עדיין מרחיקים מעמד פה. אני רוצה להגיד לכם שזה לא כבוד להם. מדוע? מאתמול בצהריים, א' אני לא יודע בדייקנות, ושנית, לא קובע כל כך הכוח, כי הם לא לוחמים ככוח מורגן, אלא כל אחד מגן על המתחם שלו. אנחנו לא רואים פה קרב הגנה מנוהל, אנחנו לא רואים ככוחות תגבורת באים ומפתקים. ובכן, יש פה היה פה מעמד אווירי רציני אתמול כהכנה לכל המבצע הזה, הכנה אווירית רצינית. התוצאה של הפעולות האלה היא שאנחנו כמעט לא נפגעים מעשר ארטילריות מצרית בכל הגזרה הזאת. עד כאן לזכות המצרים. עכשיו לזכותנו, ובמה מתבטאת החלקיות של ההצלחה? א', כוחותינו יושבים על קו המים בגזרה שמהאגם המר וצפונה. כיוון שבין כוח ימחקו לכם, אם אני אגיד לכם את רוחב הגזרה, אז לכם אני יכול להגיד שזה 10 קילומטר, אבל לא משנה. שנית, כוחותינו עכשיו מבקיעים את העמדות המצריות האלה. שלישית, אנחנו בלילה הצלחנו להעביר כוח אל מעבר לתעלה. אגב, את זה כבר אמרו לכם, עוד ראיתם את זה. הכוח הזה כולל גם חיל רגלים, לכן אני יכול להגיד שזה צנחנים, אני לא יודע אם יפרסמו את זה. כוח השריון הזה הצליח לעבור את החלק הפרובלמטי של קו התעלה, דהיינו את קו התעלה עצמו ואת האזורים המעובדים והמתועלים ממערב לתעלה, והוא פועל עכשיו בשטח הפתוח שממערב לתעלת המים המתוקים. אני יכול להגיד לכם שהכוח הזה פעל בצורה אגרסיבית מאוד. הוא התקדם לצומת כבישים חיונית, התקדם משם מערבה ופעל נגד עמדת טילים מצרית. וכשאני אומר עכשיו עמדה, אני רוצה שלא תקשו אותי לא נכון, אני לא יודע אם היו פה טילים. אני רק אומר שהכוכב הזה מסמל עמדת טילים, ושאחת המשימות שלנו הייתה לפגוע מהקרקע בעד כמה שאפשר יותר עמדת טילים. לכן הוא פעל בכיוון הזה. נע מכאן מרובה אחת, מרובה כזה זה קילומטר. זאת אומרת, הוא למעשה התקדם כ10, הוא הגיע חכנה, כ15 קילומטר מהתעלה, ממשיך לפעול, הוא נעמיקל בפעול הנגד. התנגדות קלושה. איך להסביר את ההתנגדות הקלושה? אין להם כוחות אורפיים או קו תאימים? אחת הסיבות, אנחנו בכלל עברנו פה למתקפה, הייתה שחיכינו עד שהצבא המצרי יושקע רובו ככולו בגדה המזרחית. אחת התקוות הייתה להשמיד אותם בגדה המזרחית. עכשיו, אין ספק שיש כוחות מצרים ניכרים על בגדה המערבית, אבל הם מרוכזים בעיקר סביב קהיר, ואחד הדברים האחרונים שהמשטרה הוא עושה זה להוציא אותם מהבירה.
ייתכן מאוד שתהיינה התפתחויות. עכשיו, עוד דבר שאתם צריכים לדעת כדי להבין כל התפתחות שתהיה פה בסביבה. תעלת המים המתוקים, עם השטח המעובד שמסירה, היא מכשול בין האזור שמצפון לישמעאליה ובין האזור שמדרומו. אחת המשימות שלנו, אם אנחנו מתקדמים פה מערבה, הוא למנוע כמובן חדירה של כל כוחות מצרים מהאזור שמצפון לחיץ ודרום. אז תשימו לב לפרט הזה, זה ייתכן מאוד שתהיה ההתפתחויות מצפון לישמעאליה, זה לא רק מצפון לישמעאליה, זה מצפון לחיץ. ונראה מה תהיה ההתפתחויות באזור. על תוכניות לעתיד, אין טעם לדבר כל זמן ש... איך אומרים, נגיע לגשר, ואז נעבור. למה בחרו דווקא פה, בנקודה הזאת, לחזור? מכמה סיבות. אתה יכול להתחיל מהסוף, ואתה יכול להתחיל מההתחלה. אם להתחיל מהסוף, כן. אם להתחיל מהסוף, זהו מפני שמאחורי האזור הזה נפתח מרחב עצום לתמרון, ובמרחב הזה מפוזרות הרבה עמדות של טילים שיש לנו עניין גדול לחסק אותם כדי לעצור לחיל האוויר שלנו חופש פעולה מקסימלי. זה גם בעצם חוצה שעולים על קהיר באיגוף מלבדה. זה לא איגוף, זאת הדרך לקהיר. חוץ מזה זאת הדרך לסואץ. כל פליחה מצפון נכנסת במוקדם מאוחר למיצר בין החיץ ובין ה... אזור של פורטסי. אבל על זה שוב לא כדאי הרבה להרחיב את הדיבור, כי לו זה היה רק... יעקב, כן, ספר מה כאן היה, איזה קרב היה לקראת הפסקת האש. לקראת הפסקת האש, אז לפני שחצינו כאן את התעלה, אז הגענו לאזור שהיינו צריכים לתאר אותו מערבים. לפי הידיעות, היה שם איזה כוחות, כוח קטן של אנשי קומנדו. והתחלנו ללכת, כל הגדוד שלנו. התחלנו ללכת, פרסנו על שטח במקום שהיינו צריכים למצוא את הגדוד. התברר שזה לא היה גדוד קטן, אלא חטיבה שלמה של מצרים עם טנקים כוח משוריין גדול. והתקילו אותנו שם. לא, מה שהיה זה לא היה כל כך שהתגברנו, אלא עשינו איזו פעולה שלא חיכינו שהמצרים יהיו בכוח כזה גדול. חיכינו לכוח כזה, שיהיה כזה קטן ונוכל להתגבר עליו. אבל מתברר שהקמנו את המצרים ולא פתחו הרבה על איזשהו כביש. הכביש הזה הוביל כוח גדול לתעלה. כך החזקנו 10 שעות את המצרים בלי שירוח פגז לשטח אל הכביש. וכך עזרנו לפעולה שחצה את התעלה. תפענו, מה זה? אני מתקן את זה. טוב. מה שלך? קלו טוביו. קלו טוביו. קלו. קלו. זה כבר אפשר לדבר. כן, כן. זהו, בקיצור, כאגד של הגדוד הלך צמוד החפ"ק, שמצד ימין שלו הלכה פלוגה ומצד שמאל שלו הלכה פלוגה. נתקלנו מצד ימין, ופלוגה הסתערה, רוב האנשים של הפלוגה שהסתערה כמעט נהרגו כי נסתערו על טנקים. התאגד נשאר חשוף לאש, כשיורים עליו מכל הצדדים פצצות מרגמה ואש נקל. היינו שם קרוב לשעה תחת אש, בלי לדעת מה לעשות, בלי יכולת לזוז, כל מי שירים את הראש לא נפגע. אחרי שעה ברעיון של הסמגד להתחיל לסחול בתחילה שנקראת 60-6. מה זה 60-6 ומה זה תאגד? תאגד זה תחנת איסוף גדודי, זה ריכוז של 6 חופשים ורופא, ו60-6 זה ממלחמת ששת הימים הומצאה התחילה הזאת בגלל שבשש שעות זכו 60 מטר. לא חשוב, תספר מה היה. התחלנו לסחול תחילה של 60-6. כן, בוודאי. בדרך אחד החופשים נהרג, בגלל שהוא הרים את הראש קצת יותר מדי, נפגע. עברנו, תפסנו מחסה מאחורי גבעה, ותוך כך שאנשים חשפו את עצמם לאש, הלכו לשדה הפתוח, כמו שציינתי, מי שהרים את הראש לא נפגע,
וחילצו משם פצועים, הביאו אותם לתאגד. הפצועים קיבלו טיפול ראשוני ממש מעולה, זה כל הניתוחים בשדה. והרופא שלנו שנמצא פה גם כן יכול להגיד את זה. אני רוצה לספר לך על הניתוחים. מה שמו של הרופא? דוקטור פנחס לבנה. גמרנו את החצי לילה היום הזה, תוך פינוי פצועים בצורה לא רגילה והרבה מאוד פצועים. אחרי שהתחיל העיר היום, הזמן המסוכן ביותר, בגלל שאז מתחילים לראות אותנו, חוץ מזה שהם תפחים עלינו סתם ככה, התחלנו, התאגד התחיל לסוג, כשכל הגדוד מחפה עליו. קיצור, הגענו לנקודה כזאת, כבר לא היה לנו חיפוי, ושני טנקים מצרים התחילו לרדוף אחרינו. הטנקים ירו כל זווית אפשרית, נפגע לנו עוד חובש אחד, במזל יצאנו מזה, אני לא יודע, באמת אני לא יודע איך, אבל יצאנו מזה. הגענו למקום שהגיעו שם רק המרגמות, חטפנו שם הפגזות של מרגמות, אבל זה לא מה שצבר אותנו, כי גם תחת הפגזות של מרגמות טיפלו בפצועים בצורה בלתי רגילה, יוצאת דופן. ושעה 12 נאסף כל הגדוד, הגדוד חיפה על דרך. על הדרך הזאת העבירו את הגשר, גשר הגלילים נקרא, העבירו אותו על התעלה המתוקה, אתה מתכוון. התעלה המתוקה, תעלת המים המתוקה. ובזכות אנשים שנהרגו, אני חושב, מגדוד 890, הצליחו להעביר גשר, היות והגדוד משך את האש אליו, אש הייתה צריכה להימשך אל טנקים. ירו עלינו פגזים של טנקים, פגזים של מרגמות, כל כלי הנשק האפשריים, כל מי שיצא משם, יצא משם חי בנז. אחרי יום, אחרי, כמה זה היה בערך? 12 שעות של עבודת חילוץ תחת אש איומה, יצאנו משם, ומי שיצא בריא, אני חושב שהתחיל להאמין באלוהים. תגיד את השם רק. אז בוא נדחק. כן, עכשיו דבר, תספר מה... הוריד אותנו מסויות לאורך הדרך ליד אגם המער הגדול. התחלנו ללכת מספר קילומטרים עד שהקפנו את כל אגם המער הגדול. הגענו שם לגשר שהכוחות שלנו הציבו. הגשר עוד לא היה מושלם ממש, חיכינו עד שהוא יושלם. הגשר הושלם, הכוחות התחילו לעבור, היה שם כוח שריון שחיכה שיעביר גם אותו. נענו ועברנו בין שני ערים, נכנסנו לתוך האגם, חצינו את הגשר. אפשר, לפני זה גם נתקפנו על ידי כוחות האוויר, שזה כוחות המצרים. כוחות המצרים תקפו אותנו בלי הרף, בערך 4 מיגים. הורידו לנו מצצות, הרבה מהכוח שלנו נפגע. קפצנו למחסות והרינו עם נשק קל למטוסים. לא פוגענו אף אחד, ואחרי מספר דקות, אפילו שניות, כוח של חיל האוויר ישראלי שלנו הופיע והרית אותם באוויר, הפיל כמה מהם וכמה מהם ברחו. אז זה אתה מדבר על הקרב על חציית התעלה. כן. אז איך אתם עברתם את התעלה? עברנו את התעלה בגשר, ואחרי מספר דקות עוד פעם הופיע לאק של מטוסים מצרים והפגיז את הגשר, אבל ליד הגשר לא פגע בו. ירדנו למשל לבונקרים שעמדו בצדי בצד השני של הגשר, ושם התמקמנו. אתם הייתם הכוח הראשון שעבר את התעלה? כן, הכוח הראשון. טוב, ומשם, מאזור התעלה הגעתם פה לאזור איסמעיליה? רק רגע. מאזור התעלה, לאן התקדמתם? לאן הגעתם? קדמנו לעבר איסמעיליה, ברגל, כל הדרך בערך ברגל. כל הדרך זה בערך 30 קילומטר. 15 קילומטר משם, עד לכאן כל הדרך ברגל. התקדמת תוך קרב? לא יודע אם זה קרבות ממש, אבל פגשנו, הייתה לנו התנגדות של כוחות מצרים זירים, וביותר לא יותר מזה. עד לכאן, שכאן בעצם התקיים הקרב סביב תעלת המים המתוקים. כן, עד לכאן. שלום לכל קיבוץ גבים, לגיורא, לגד, מעמוס ביורא. עמידה נכונה, תמירה על המוצר, פרקטי במקרר.
תראו כמה בדבר פעוט לכאורה, כמו הריזה, מה גם שהיום אומרים שיותר ויותר, זה אתם צריכות לדעת אם זה נכון, אנשים או אנשים קונים בעיניים. והפעם היה מוצר, לא היה תחרות, לחם עד היום קונים ביד או מה. היום שיש הריזות, אתה נוטה לקנות הריזה יותר נאה, בייחוד בסופרמרקט. יש סיכול מוצרים שלהם תשים נמוך, זה שהילד בכלל שבא עם האמא, הוא יסחוב ויפנה. כן? ובכן, כל הסיכולים האלה, אתה מגיע פה לאלמנט של הריזה ולשאר האלמנטים. ספר לי מה עשו הצמחנים עד איסמעיל. זהו, תרביד. כן, תבר. טוב, אותנו תפסה המלחמה, עשינו בקונות במחנות הקבע. בשלב מסוים היו ידיעות שכוחות שריון וחיר מצרי מתחילים להתקדם לכיוון רס סודר הבורדת. הורדנו, היחידה שלי ירדה לרס סודר, ואחרי שהתארגנו שם במקום, והגיעו לנו ידיעות שיש כוחות שמתקדמים מכיוון המזרח, יון מוסה, לכיוון דרום, לכיוון רס סודר. התארגמנו להגנה, ויום אחרי זה שלחנו כוחות, ציידי טנקים לפנים שכללו ג'יפים, טולרים וכו', במגמה לחסום, לעצור, להפריע לרושב לכוחות שריון מצרים להתקדם. לכן צוותי קרב מהגדוד יצאו בפיקוד החטיבה לפנים, והצליחו, עם יותר מאוחר גם עם טנקים שתוגברנו, לעצור את השיון המצרי ולא לאפשר לו להתקדם מאזור עיון מוסה דרומה לעבר הסודר. ולמעשה זה היה החלק הראשון שהיחידה נטלה בו חלק, עם כוחות אמנם מעטים, בהם סיור, התראה, פגיעה בכוח שניסה להתקדם מדרום, גם ביום וגם בלילה, וכשהכוח הזה נבלע ונעצר, התארגמנו להמשך ביצוע משימות. הייתה לנו יחידת משנה שהייתה במרחב הברודס, והיחידה הזו במסגרת מרדפים לפעולות לאיתור כוחות קומנדו שהוחדרו למרחב שלמה, הצליחה בשבוע שהייתה שמה להשמיד, לתפוס, לשבוט כשני גדודי קומנדו של המצרים. וזאת פלוגה צעירה לגמרי, זאת פלוגה שהייתה בסביבות 4-5 חודשים בצבא, אפילו לא עשתה עדיין קורס תמיכה. חיילים כאלה פצועים הצליחו בסיוע הליקופטרים וביוזמות שלהם להגיע למצב שלמעשה שני גדודי קומנדו חוסלו ויצאו מכלל פעולה, כולל פגיעה במסוקים, ויצאו ממצב שמרחב שלמה היה די נקי, ולמעשה כמעט לא היו פגיעות תודות לאותה יחידה לאזור מרחב שלמה. עכשיו בוא נעבור לפריצה של התעלה עד איסמעיליה. בשלב הזה ריכזנו את יחידות היחידה, המסגרת שלי. הוטחנו לו יחידי ומשם לטאסה. ומטאסה קיבלנו משימה שהיא בוצעה, סליחה, על ידי כוח תמחנים אחר, שתוגבר בטנקים, ויש סכנה שהכוח הזה, או ראש הגשר, יסגר על ידי המצרים. הוטלה משימה על היחידה, לנוע בלילה, לנסות ליצור מגע עם כוחות חיר, שריון וטילים של האויב, במגמה למנוע מהם לסגור את ראש הגשר ולאפשר לכוחות שריון ישראלים להתחבר עם הגדה המערבית. נענו בלילה, נענו כ-5-6 קילומטרים. אחרי חצות נתקלנו בכוח, שהכוח עדיף עלינו לאין שור. היה לו כלי נשק מסוגים שונים, כולל טנקים, כדי שמל, סאגרים ואחרים. ניהלנו איתו קרבות אש וניסיונות הסתערות במשך 6-7 שעות, כולל באור יום. הצלחנו לפגוע בטנק אחד, אולי עוד כלי שניים, וחטפנו נפגעים בכמות שחייבה אותנו לתמרן להוציא את הכוח מתחת אש ולנסות להגיע אליו או מאגפים או להתארגן להמשך תנועה. בסיוע שריון חיל אוויר הצלחנו לחלט את מרב הנפגעים שלנו במקום, להתארגן, ויום אחרי זה לחדור דרך ראש הגשר שנבנה, לפעול ביחד עם חטיבה, עם כוח תמחנים שהיה בגדה המערבית,
וסיימנו ברחבת ראש הגשר, עד למצב שמנע או הטריד או הפריע לכוחות ארטילריה וחיר של האויב מלפגוע בראש הגשר. תוך כדי התקדמות גם היה לנו ניסיונות שבהם פגענו בהליקופטרים של האויב שניסו לתקוף את הגשר, חטפנו הפגזות והפקצות קרקע ואוויר, אולם למרות שהיינו רגלים לא משוריינים ולא מזוחלמים על כל ציודנו, הצלחנו לנוע ביום ובלילה בשטח הסבוך, לטפס על הרמפות של האויב ולהתקדם עד הקו שאנחנו ננסה נחשב עכשיו לקו הקדמי. היה לנו עוד יחידות משנה שהן מסופחות לשריון, שתי מסגרות משמאלי. הם הצליחו להתקדם לא רק בקטע שריון אלא להוביל את השריון, ולמעשה תודות לכוחות האלה כוחות שריון יכולו להיות מובטחים מפני כוחות נונטט או טילים של האויב. אנחנו נמצאים כעת בקו קדמי בשלבי התארגנות, נמצאים בדווח ראייה מהמקרים, דווח 40 עד 200-300 מטר, ואם תפתח חף או תופע הפסקת אש, אני בטוח שידנו תהיה עיונה ונעמוד בכל המשימות שהטילו עלינו. זה עוד היה בזמן שחיל האוויר שלנו לא היה חופשי לפעול בגלל הטילים.